שלום לכולם. התבקשתי להרצות על תרופות שהן נון-סטימולנטים להפרעת קשב. יש מספר תרופות כאלה שכדאי שנדע עליהן. זהו גילוי נאות. כמו שאתם רואים, הרציתי on behalf כל החברות, ככה שאין לי שום בייס לתרופה זו או אחרת. נשתדל להעביר לכם הרצאה שהיא אובייקטיבית, ללא משוא פנים. אם אנחנו מסתכלים על ה-prefrontal network, זהו למעשה קומפלקס גדול של נוירונים שפועלים על ידי גירויים אקסיטטוריים ומקשרים בין נוירונים, דנדריטים ואקסונים. באזור הפרפרונטלי מתרחשים כל התהליכים החשובים שיש לבני אנוש, מה שאין לבעלי חיים אחרים. כמו שאתם רואים, לאט לאט אנחנו יורדים לרזולוציה של נוירונים שמתחברים ביניהם. אנחנו צריכים לדעת שהנוירונים והאקסיטטורים פועלים דרך אלפא-2 רצפטורים. האלפא-2 רצפטורים ממוקמים פה, והם משופעלים על ידי נורפינפרין. הנורפינפרין שמשתחרר באופן נורמלי, מתחבר לקשרי איונים, איון גייטס, ואז הם סוגרים את האיונס האלה, והדבר הזה מאפשר זרימה של גירוי חשמלי חשיבתי לאן שאנחנו צריכים. אז על מנת שנבין את הפיגורה הזו, אנחנו יש לנו פה פרסינפטיק נורפינפרין טרמינל, אשר משחרר נורפינפרין. הנורפינפרין מפה נקשר לאלפא-2A רצפטורס, סוגר את הגייטד האלה, והגירוי שזורם מפה לשם מסוגל להתקדם, כאשר האיון צ'נלס האלה הם סגורים. האיון צ'נלס האלה משופלים על ידי נורפינפרין, וגם על ידי תרופות נון סטימולנטיות שמתחברים לאזור הזה. התרופות אשר יעילות במנגנון שדומה להשפעה של הנורפינפרין הם קלונידין, שבארץ מגיע ב-0.25 מיקרוגרם, או נורמופרסן שמגיע במינון של 150 מיקרוגרם, ותרופה שנקראת גוונפסין, שלצערי לא נמצאת בארץ. בארצות הברית הברנד ניים שלה נקרא טנקס. זוהי תרופה אלפא אדרנרגית, כאשר יש תרופה אלפא אדרנרגית לונג אקטינג שנקראת אינטוניב, שמשך השפעתה הוא 24 שעות ויש לזה יתרון עצום. המנגנון פעולה של התרופות האלה הוא באותו מנגנון שדומה לנורפינפרין, שאני צריך להתחבר לאלפא-2A רצפטורס ולסגור את האיון צ'נלס האלה ולאפשר לגירוי החשמלי לזרום בכיוון שאנחנו רוצים אותו. פה אנחנו יכולים לראות שאם היה נורפינפרין והיה מתחבר פה, הפעולה הייתה מתרחשת. אבל מה שאנחנו נשתמש פה, פה אנחנו נשתמש בתרופות שהן Alpha-2A רצפטורס, שהם מתחברים ל-Ion Channels, סוגרים את האזור הזה, והדבר הזה מאפשר לזרימה של הגירוי החשמלי לאן שהוא צריך להגיע. ישנו מצב שהוא תת פעילות, שזה insufficient, זה כאשר אנשים יש להם הפרעת קשב, אין להם מספיק נורפינפרין, ואז יש insufficient activity של האזור הזה, האזור הזה לא נשאר סגור כמו שצריך, ואז הגירויים שאמורים לעבור הלאה לא קורים. יש מצב שהוא excessive, שיש יותר מדי גירוי של הדבר הזה, ואז אנחנו חווים יותר תופעות לוואי ופחות תופעות
האפקטיביות של התרופות הללו. ובכן, אנחנו רואים שיש לנו או דיירקט אפקט על ידי נורופיניפרין, או שיש לנו תרופות שהן Alpha-2A אגוניסטיות, משתחררות, נקלטות על ידי הרצפטורים האלה, סוגרות את ה-ion channels, והגירוי החשמלי עובר כמו שהוא צריך לעבור. מה היתרון של התרופות האלה? היתרון של התרופות האלה זה שהן אינן גורמות לטיקים, כי אנחנו יודעים שתרופות דופמינריות עשויות לגרום לטיקים. שוב, זה לא תהיה קונטרה-אינדיקציה אם יש לנו ילד עם טיק דיזורדר להשתמש בתרופות האלה, אבל תמיד אנחנו צריכים לקחת בחשבון שזה עשוי לגרום לטיקים מוגברים, וזה עלול לגרום לסירוב להשתמש בתרופה. במידה ואין לנו שום urgency, אנחנו לא חייבים מיד לפתור את הבעיה מחד, או מאידך שיש לנו ילד שסובל מתסמונת טורט, בהחלט יש מקום להשתמש בתרופות אלפא-אגוניסטיות, כמו גוואנפסין, אבל בארץ אין גוואנפסין, אז אנחנו נשתמש בקלונידין. דרך אגב, ההבדל בין שתי התרופות האלה הוא ש... במוח יש לנו שלושה סוגים של Alpha-2A רצפטורס. יש לנו את Alpha-2A שממוקמים בפריפרונטל אריה, והם חשובים לקשב, ריכוז, working memory. יש Alpha-2B רצפטורס שממוקמים בתלמוס, והם יכולים לגרום לסדציה, ואנחנו יודעים שחלק מהתופעות לוואי של התופעות האלה שהן יכולות לגרום לעייפות. ויש לנו Alpha-2C שנמצאים בבריינסטם, והם יכולים לגרום להייפוטנשן, לירידה בלחץ דם. אז פשוט צריך לזכור שהתופעות לוואי של התופעות האלפא-אגוניסטיות, זה יכול להיות ירידה בלחץ דם, עייפות וכדומה. התרופה הספציפית, גוואנפסין, שלא נמצאת בארץ, אבל אני מרגיש צורך לדבר עליה, זוהי תרופה שהיא לונג אקטינג, משך השפעתה הוא 24 שעות. התרופה נותנת השפעה ב-6 בערב, ב-8 בערב וב-6 בבוקר. אנחנו יודעים ששעות הערב ושעות הבוקר מאוד מאוד חשובות בילדים שסובלים מהפרעת קשב. אנחנו יודעים שבסיומו של יום, כאשר ההשפעה של הסטימולנטים חולפת, מאוד מאוד קשה להשתלט על הילדים, קשה להשכיב אותם במיטה. ובבוקר, כאשר הם קמים, לפני שהתרופות הסטימולנטיות מתחילות לפעול, שעות הבוקר יכולות להיות מאוד מאוד קשות, לגרום להם להתלבש, לצחצח שיניים, להתכונן לבית ספר. אנחנו יודעים שזוהי מטלה מאוד קשה למשפחות. דבר נוסף של התרופות האלה, שהן non-scheduled, כלומר, אלה לא control substance, לא מוגדרות כסמים, ולכן הרישום של צריך לתת פעם בחודש, כמו שאנחנו משתמשים בריטלין ונגזרות אחרות למיניהם, אנחנו די מוגבלים. התרופה הזו אפשר לרשום אותה, ואפשר לתת מרשמים נוספים, מה שנקרא refills. תרופה נוספת שאני רוצה לדבר עליה, זו תרופת האטומוקסיטין. אטומוקסיטין היא יוצרה על ידי לילי ונקראת סטרטרה, כיום היא יוצרת בארץ ונקראת אטומיק. מהו מנגנון הפעולה של אטומיק? אטומיק הוא סלקטיב נורפיניפרין ריאפטייק אינהיבישן. באופן נורמלי הגירוי הוא ש... משתחרר נורפיניפרין באזור הפרסינפטי, עובר לפוסינפטיק נוירון, נקלט על ידי רצפטורים, הפסקת הפעולה נעשית על ידי ריאפטייק באזור של הנורפיניפרין טרנספורטר. באנשים עם הפרעת קשב, הריאפטייק הוא מהיר מאוד, גם של דופמין וגם של נורפיניפרין, אטומוקסיטין הוא סלקטיב נורפינפרין ריאפטיק אינהיבישן, כלומר הוא מאפשר לנוכחות ממושכת יותר של נורפינפרין פה, אשר סוגרת את ה-ion gate, הוא מאפשר את לזרימה החשמלית, או יותר נכון לקשב, להתרחש. כאמור, אטומוקסיטין הוא סלקטיב ריאפטיק אינהיבישן של נורפינפרין, תרופה מאוד פוטנטית, יש לה אפיניות מינימלית
לרצפטורים הנורדרנרגיים האחרים, ולכן גם התופעות לוואי הן פרוטות. מבחינת פעילות כימית, זה דומה לטריציקלים אנטי-דפרסנטיים, אבל ללא התופעות לוואי שיש לטריציקלים אנטי-דפרסנטיים. מנגנון הפעולה הוא מאוד ספציפי למערכת האדרנרגית לנורפינפרין, כאשר אין לה השפעה על המערכת הדופמינרגית, וזו הסיבה שהתרופות הנון-סטימולנטיים הן פחות אפקטיביות מהתרופות הסטימולנטיות, כיוון שהן לא פועלות על דופמין, שהוא אחד משני הנורטרנסמיטרים שהם חשובים מאוד להפרעת קשב, אבל בכל זאת, יש בהחלט מקום לתרופה הזו. ומדוע? כיוון שהתרופה הזו, בין היתר, יכולה להוריד את דרגת החרדה, יכולה לשפר את ה-well-being, ואם יש לנו ילד שיש לו הפרעת קשב, יש לו טיקים, ובין היתר יש לו גם הרטבה לילית, אזי התופעות לוואי של הנורפינפרין, ריאפטיק איניבישן, כלומר של האטומוקסיטין, זה יכול לגרום ליורינרי ריטנשן, וזה משפר הרטבה לילית. כך שאם יש לנו ילד, נאמר שיש לו טורט, הפרעת קשב, הרטבה לילית, טיפול באטומוקסיטין יכול לפתור את שלושת הבעיות האלה ברמה זו או אחרת, ומכאן היתרון והחשיבות של שימוש בתרופה זו. חשוב לזכור שהתרופה הזו קיימת, יעילה, אמנם פחות מסטימולנטים, אבל בהחלט יש לה מקום. פה אנחנו רואים שיקופית שמראה את ההשפעה של אטומוקסיטין על מבוגרים. צריך לזכור שזו תרופה שצריך לקחת אותה יום-יום. יש לה קומולטיב אפקט, משך השפעתה הוא 24 שעות, ובדרך כלל חולפים בין שבועיים לשלושה עד שאנחנו רואים את המקסימום אפקט של התרופה. פה אנחנו רואים את ההשפעה של התרופה בהשפעה לפלצבו. אנחנו רואים שאחרי שבועיים אנחנו כבר מתחילים לקבל שינוי או שיפור סטטיסטי בהשפעה לפלצבו. תרופות טריציקליות אנטי-דפרסנטיות בעבר היו ה-second line לריטלין, לפני שתרופות חדשות יצאו. מנגנון הפעולה של טריציקליק אנטי-דפרסנטים הוא 5-H2, 5-הידרוקסיטריפטמין, ונורפינפרין ריאפטייק איניבישן. התרופות שהיו בשימוש הן דזיפרמין ואימיפרמין, אלה תרופות שלעיתים רחוקות עד היום אני משתמש בהן במצבים מסוימים. התרופות האלה הן סלקטיביות יותר מטריציקלים אחרים בבלוקד של הנורפינפרין. התופעות לוואי של הטריציקלים האנטידפרסנטיים משויכות לתרופות להופעות ההיסטמיניות, המוסקריניות קולינרגיות ואלפא-אדרנרגיות. כלומר, זה יכול לגרום לסדיישן, יכול לגרום לטכיקרדיה, יכול לגרום להייפרטנשן, יכול לגרום ליובש בפה. אגב, גם הסטימולנטים גורמים ליובש בפה. פחות שחרר בילדים, יותר במבוגרים. תרופה אחרת שלא זכתה לאישור של ה-FDA, אם כי ממש הייתה על הסף, היא תרופה שנקראת מודפיניל או פרוביג'ל. התרופה הזו מאושרת באופן רסמי על ידי ה-FDA לאנשים שיש להם נרקולפסיה, אנשים שיש להם אובסטרקטיב סליפ אפניה ולהפרעות במנגנון השינה והסליפ סייקל למיניהם. תרופה הזו מגיעה ב-100 וב-200 מיליגרם. לסבר את האוזן על עבודה שנעשתה כדי להוכיח את האפקטיביות של מודפיניל בהפרעת קשב, זו הייתה עבודה של מולטי סנטר, רנדומייז, ילדים בגיל 6 עד 17, שכולם מילאו את הקריטריונים להפרעת קשב משולבת. התרופה ניתנה במשך 7 שעות או 9 או 9 שבועות כדי להגיע למינון המקסימלי, ואחרי זה היו שבועיים בליינדד של אובזרוויישן עם טיפול ובלי טיפול. חצי מהילדים קיבלו את הטיפול לשבוע, וחצי קיבלו את הטיפול של פלצבו, ואחרי זה התחלפו.
האפקטיביות נמדדה לפי ADHD rating scale וclinical global impression of improvement. התרופה ניתנה פעם ביום, הטיטרציה נעשתה ב-85 מיליגרם עלייה כל יומיים, ילדים ששקלו 30 קילוגרם קיבלו מינון של 340 מיליגרם, ילדים ששקלו מעל 30 קילוגרם קיבלו מינון של 425 מיליגרם, בארץ זה מגיע ב-100 מיליגרם, אם אתה רושם 200 מיליגרם, הרוקחים כבר נכנסים לחרדה. מה שאני רוצה להראות לכם שזו עבודה שמבדיקה היטב במינונים גבוהים יותר נסבלים, וכנראה שצריך מינונים גבוהים יותר כדי לשפר את הפרעת הקשב. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים את השיפור בהפרעת הקשב שההורים חוו, סליחה, שהמורים חוו, Teacher's Observation, אנחנו רואים שיפור משמעותי באטנשן, שיפור משמעותי בהיפראקטיביות בהשוואה לפלצבו, ובשעות הערב, כאשר ההורים ראו את זה, שיפור משמעותי באטנשן ושיפור משמעותי בהיפראקטיביות. בקיצור, תרופה שהיא מאוד אפקטיבית, ואם אנחנו מסתכלים על Clinical Global of Impression, אנחנו רואים, זו ההשפעה של המודפיניל, וזוהי ההשפעה של הפלצבו. מניסיון אישי, אני יכול להגיד לכם שהתרופה הזו יעילה, שוב, היא לא קו ראשון, זוהי תרופה שאנחנו נשקול אותה כאשר תרופות סטימולנטיות ונון סטימולנטיות אחרות אינן משפרות, או שיש להן תופעות בלתי נסבלות. ועכשיו קצת לסבר את האוזן ולפתוח את העיניים, אם אנחנו מסתכלים על Clinical Global Impression של סטימולנטים, מה אנחנו רואים פה? בתרופה של מיקסלט אמפטמין, כלומר תרופה של אטנט או אדרל, בילדים אנחנו רואים שיפור משמעותי של 75%, במתבגרים 60% ובמבוגרים 64%. אין שום ספק שאמפטמינים יעילים מאוד והרבה יותר מהנון סטימולנטים לשיפור הפרעת קשב. אם אנחנו מסתכלים על אורוס, כלומר על קונצרטה, שוב אנחנו רואים את אותו דבר. השפעה רצינית לשיפור הקשב, ופה של אמפטמינים, גם השפעה לשיפור הקשב, כל זה באופן קליני, סטטיסטי, הרבה יותר טוב מאשר פלצבו. כלומר, קונצרטה ואמפטמינים יעילו מאוד לשיפור קשב. המדידה של אפקטיבנס של שיפור קשב נבדדת על ידי מה שנקרא אפקט סייז. מה זה אפקט סייז? אפקט סייז זה כאשר אנחנו לוקחים את המין אקספרימנטל גרופ, מחסירים את המין קונטרול גרופ ומחלקים את זה בסטנדרט דוויישן. התוצאות שאנחנו נקבל, אם יש לנו אפקט סייז של 0.2, כלומר זה אפקט סייז קטן, 0.5 זה אפקט סייז בינוני, ו-0.8 ומעלה זה אפקט סייז גבוה. ככה ניתן למדוד את היעילות של התרופות השונות. וזהו סיכום של אפקט סייז של התרופות השונות, אנחנו רואים פה אפקט סייז של מיקסלט אמפטמין כמעט אחד, אפקט סייז של מיקסלט אמפטמין למיניהם 0.94, אפקט סייז של כל הסטימולנטים כולל קונצרטה 0.95, בעוד של מודפיניל הוא 0.75, אפקט סייז של אטומוקסיטין הוא 0.70, והאפקט סייז של גוואנפסין או קלונידין הוא פחות או יותר גם כן בין 0.70 ל-0.75. שוב, לסכם, סטימולנטים יש להם אפקט הרבה יותר חזק על קשב מאשר לנון-סטימולנטים, וזאת מכיוון שהם פועלים גם על דופמין, בעוד שהנון-סטימולנט לא פועלים על דופמין, אבל בהחלט יש מקום לשקול טיפול בנון-סטימולנטים, כאמור, בילדים שאינם סובלים סטימולנטים, או שהסטימולנטים גורמים לתופעות לבד בלתי נסבלות, או שפשוט אנחנו לא מקבלים את האפקטיביות שאנחנו רוצים. במקרים כאלה בהחלט יש מקום לשקול נון-סטימולנט, במיוחד בילדים שיש להם טיקים, בילדים שיש להם חרדות, בילדים שיש להם הרטבה לילית. לעתים הסטימולנטים יכולים לגרום לתופעה אדרנו, לא שהנון-סטימולנטים נמנעים מזה, אבל שוב, יש כל מיני דברים שעלינו לקחת בחשבון, כאשר אנחנו שוקלים טיפולים תרופתיים. חשוב שתזכרו שיש נון-סטימולנטים לשימוש, זה לא אומר שהם פרסט-ליין, אבל
בהחלט, keep it back of your mind. מבחינת יתרון נוסף של ה-non-stimulantים לסטימולנטים, זה ה-abuse potential. אנחנו יודעים שתרופות ממריצות יכולות לגרום לאביוס, יכולות לגרום להתמכרות בצורה זו או אחרת שלא, כאשר הם לא נלקחים כמו שצריך. הדבר הזה לא קורה בנון-סטימולנטים, כלומר לא קורה בקלונידין, בנורמופרסן או באטומיק, זה לא קורה עם התרופות האלה. ושוב, זה יתרון עצום כאשר אנחנו מטפלים במישהו שאנחנו חושדים שהוא עשוי לנצל לרעה את הסטימולנטים. תרופה נוספת שהיא פחות בשימוש זה הוונלאפקסין, או מה שנקרא וייפקס בארץ. התרופה הזו יש לה אפקט סרוטינרגי, נורפינפרי וגם על דופמין במינון גבוה. יש לה אפקט קל על הפרעת קשב, תרופה שניתן להשתמש בה באנשים שיש להם חרדה משמעותית והפרעת קשב. ועוד שתי תרופות שכדאי לזכור, תרופה שנקראת וולביוטרין או בופרופיון, זוהי תרופה אנטי-דפרסנטית, מנגנון הפעולה הוא דומה ל-reactive inhibition של דופמין ונורפינפרין, תרופה די יעילה, בהחלט יש מקום לשקול אותה, ותרופה שהייתה בתקופה מסוימת בשימוש ביוספר, שהיא תרופה anti-anxiety, רופאי משפחה נהגו להשתמש בה הרבה בארצות הברית, היעילות שלה היא גבולית, אבל שוב, כדאי לזכור שיש תרופה כזו. בזה אני מסיים את ההרצאה, אני מניח שיהיו לכם הרצאות, נשמח לענות עליהם בהמשך, תודה רבה, והמשך כנס נעים.